שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות קידוש בשבת. פעמים אדם מזדמן לו, הביאו לו, או שהוא רוצה לקדש על יין מוגז. היום נדבר גם על יין מוגז, וגם לאחרונה יש יין מוגז בטעמים. אתה קונה יין מוגז ואתה טועם בעצם טעם של אפרסק. האם אפשר לקדש על זה או לא? זה עם כל מיני טעמים, שאז אתה מקבל טעם של פרי אחר, אף שזה מיץ ענבים אמיתי, זה יין לכל דבר, רק מה, נותנים שם חומרי טעם שאתה מרגיש טעם אחר. האם אפשר לקדש על זה או לא? ראשית, יין מוגז מצד ההלכה אפשר לקדש עליו. יין מוגז זה לא דבר שהוא קלקול או איזו תסיסה מסוימת שהיין מגיע למצב כמו שהוא באמצע התהליך של הייצור שלו. לא. זה סך הכל עם גזים יש ביין. יין מוגז, שמפניה, אם זה יין על פי ההלכה, כמו כל הכללים של כמה יש בו יין, כמה מים, אפשר לקדש עליו וברכתו בורא פרי הגפן. לגבי אם הוא בטעמים שונים, לא טעם של היין, בזה נחלקו הפוסקים האשכנזים והספרדים. לאשכנזים, אף שיש לו טעם אחר, כמה שבמציאות זה יין, אז יש לך טעם שנותן לך תחושה של אפרסק, של אננס, נגיד. אין שום בעיה. אתה מברך עליו בורא פרי הגפן ומקדש עליו, כי במציאות זה יין. אבל הספרדים, הפוסקים הספרדים נוקטים, שאם אין לו טעם של יין אלא טעם של פירות אחרים, אין לקדש עליו במצוות הקידוש בשבת והבדלה.